שלום לכם, צהריים טובים, אנחנו הזירה המרכזית, חוק ההגירה, חוק הגיוס או הוועדה לבחירת שופטים. המאומות בתל אביב במהלך סוף השבוע העירו זרקור על נושא סבוך שטרם נמצא לו פתרון, וכעת שוב עולה לסדר היום. במושב הקרוב הצטרכו חברי הממשלה וגם חברי הכנסת לטפל בכמה גזרות במקביל, כשכולן נפיצות ודורשות טיפול מיידי. האם וכיצד יצליח נתניהו לנווט את ממשלתו בין הזירות הללו? מיד נהיה עם חברי כנסת, כתבים ופרשנים, ננסה לעשות סדר בכל הנושאים, אבל קודם הכותרות. מהומות האריתראים בדרום תל אביב. ראש הממשלה כינס צוות שרים מיוחד, קרא לצעדים חזקים נגד המתפרעים, כולל גירוש מיידי של אלו שנטלו חלק. ביקש תוכניות להוצאת שאר המסתננים הבלתי חוקיים מישראל. בדיון סוכם גם לקדם את חוק יסוד כניסה, הגירה ומעמד בישראל. האימות נמשך. לקראת הדיון בבגץ ביום חמישי בעתירה שדורשת לחייב את שר המשפטים לכנס את הוועדה לבחירת שופטים, לוין פונה ליועצת המשפטית לממשלה בדרישה לייצוג עצמאי בדיון. זאת לאחר שהודיע לשר כי לא תוכל למצוא צידוק משפטי לאי כינוס הוועדה. מיד הפרטים. והמחאה נגד הממשלה. יושבת ראש אגודה למען הלהט"ב נחקרה במשטרה בחשד להפרת הסדר הציבורי בזמן פעולות המחאה נגד אי הפעלת הרכבת הקלה בשבת. מנהל הגימנסיה בהרצליה התפטר לאחר ביטול אירוע בו תכננו תלמידים להודיע על סרבנותם לשרת בצה"ל לאור החקיקה המשפטית. שוב שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. עוד מעט נהיה כאן עם כל הנושאים של סדר היום, אבל קודם אומרים שלום לכתבים שאיתי, נדב אלימלך, אתרה גרמן, שלום חברים. שלום, צהריים טובים. טוב, בואו נתחיל רגע ממה שקרה בסוף השבוע. נדב, תמונות מאוד מאוד לא שגרתיות מתל אביב, וזה לא דבר של מה בכך, כי כבר היינו את תל אביב סוערת בתקופה האחרונה. נכון, למרות כמו שאמרה המפכ"ל קובי שבתאי, תמונות ומראות, ובכלל פרעות שלא התרחשו מאז הוראות אוקטובר 2000. אני מזכיר לך את האירוע ההוא. אז באמת קובי שבתאי מדבר על כך שהשוטרים שנפצעו, כמות השוטרים שנפצעו במהומות, גדולה מאז. היום נדרשת הממשלה להתייצב כדי לעסוק בעניין הזה, עניין שבא פתאום לחיינו ועל הסדר היום. ועדת שרים מיוחדת שראש הממשלה מכנס, הוא מדבר באמת על האירוע הזה, מדבר על מה שצריך לעשות. אני אגיד לך כמה נקודות לסיכום האירוע הזה. מתקבלת החלטה מורן על מעצרים מנהליים, גם מי שנעצר, גם לעצור כאלו שנוספים יהיו. מסכמים שם בדיון הזה לקדם את חוק יסוד ההגירה. במקביל, חבר הכנסת רוטמן, יושב ראש ועדת החוקה, מודיע שכבר בכנס הקרוב, לאחר החגים, הוא יגיש את הצעת החוק הזו. הצעת חוק, צריך לומר, שהוגשה בכנסת הקודמת. ומדברים על כך שהממשלה תבחן ביטול אשרות עבודה למי ששוהה כאן בצורה בלתי חוקית. בוא נשמע את הדברים של ראש הממשלה ונמשיך לדבר על כך. ההסתננות הבלתי חוקית המסיבית לישראל מאפריקה היוותה איום ממשי על עתידה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. את האיום הזה בלמנו על ידי בניית הגדר. נשארה בעיה של אלה שכבר נכנסו לפני השלמת הגדר, ומדובר בכמה עשרות אלפים של מסתננים בלתי חוקיים. מתווה האום היה מאזרח 16,000 מסתננים בלתי חוקיים, והיה יוצר תמריץ אדיר למאות אלפי, אם לא מיליוני אפריקנים, שהיו מסתערים שוב על מדינת ישראל. ולכן זה פתרון גרוע. למי שמציע את זה, מציע דבר שיחזיר את הבעיה לקדמותה. נזכיר שב-2018 נתניהו דיבר על המתווה הזה כמתווה הטוב ביותר אז, כן? להשתמש בו, היום הוא אומר, זה מתווה טוב. ונאלץ גם לחזור בו, זה היה שם... היה פליק פלק של 24 שעות, כן. בעקבות תגובות ברשתות החברתיות. כן, זה בא בעיקר בעקבות הביקורת מימין, אבל צריך להגיד שנייה משהו כללי בכלל, אני חושבת, על האירוע הזה ובכלל על התנהלות קואליציה וממשלה. ממשלה מתנהלת לפי פיקים. אין מה לעשות, ככה זה, דברים שבאים לפתחה, דברים שהיא נדרשת להכריע בהם, או בגצים שאנחנו מכירים, ומעט מאוד סדרי עדיפויות. כלומר, הסדרי עדיפויות משתנים נוכח האירועים, ולכן אנחנו באירוע הזה פתאום נכנסו שוב פעם, ולכן זה גם היום על הצוות המיוחד שנדב דיבר עליו, מתכנס היום לראשונה.
בסדר? למרות שאנחנו כבר 9 חודשים מאז השבעת הממשלה, אנחנו יודעים שזה נושא שמאוד מאוד משמעותי, גם לעוצמה יהודית, גם לציונות הדתית, והנה זה פעם ראשונה שמתכנסים לדבר הזה, כי בגלל האירועים בסוף השבוע, כמו שהאירוע הזה הגיע, ככה לא נעים להגיד, לא מאמינה, כן, לא מאמינה שחוזרים בחזרה לכנס החורף, יש פה חוק הגיוס, הזכרת אותו בוועדה, למינוי שופטים שהיא הרבה יותר קריטית לחלק מהאנשים האלו, וגם הדבר הזה, כלומר, כל הצעדים האלו הם טובים מאוד ואפקטיביים מאוד לאירוע של אתמול, אבל אני לא בטוחה כמה הם יחזיקו מעמד לשבועות הקרובים, מדבר על השר וסרלאוף בישיבה הזאת היום אצל ראש הממשלה, על החלטת ממשלה שהוא יביא, ועל הקצאת 20 מיליון שקלים שחסרים מתקציב המשרד שלו, וכל מיני החלטות אופרטיביות לשיקום השכונות, זה דבר טוב ויפה, זה אולי יקרה, אבל זה לא נמצא בראש סדר העדיפויות של הממשלה, צריך להגיד את זה. כמה חבל. טוב, דיברנו על מה שעושה הדבר הזה ועל ההשלכות שלו, אולי גם הלאה, יש מי שקושר, קשר ישיר בין הרפורמה המשפטית לבין בעצם מה שקרה אתמול. בואו נראה רגע ציוץ של יריב לוין, יש לנו אותו? הנה. אם למישהו היה ספק למה הרפורמה המשפטית כל כך חשובה ועל מה אנחנו נאבקים, הוא קיבל היום תשובה מוחצת לכך, הממשלה פעלה, הכנסת חוקקה, בגץ ביטל סמכות ללא אחריות. זה הציוד של יריב לוין, שבעצם קופץ על העגלה הזאת, צריך להגיד. ברור, הוא הפרזנטור של הרפורמה במערכת המשפט, הוא זה שהפרזנטור כמי שתוקפת בגץ ונגד בגץ, והנה הזדמנות טובה להזכיר מדוע הממשלות העבר עצרו את כל ענייני המסתננים בגלל בגץ, אבל צריך אותו יריב לוין גם לזכור, שכמו שדיברנו, היה מתווה האום, ונתניהו אוסף לי קלט. לא, אני לא מסכים אתך, נדב, ב-2013 כבר, יריב לוין התראיין פה, באולפן הזה, ואומר, ויוצא בביקורת מאוד מאוד קשה, הרבה לפני שבאה פסקת התגברות, או ביטול המסתנני, ביטול צמצום עילת הסבירות וכל הדברים האלו. כבר אז הייתה ביקורת מאוד קשה על התנהלות של בית המשפט, והרבה מאוד ממשלות, גם ממשלת אולמרט וגם ממשלת לפיד של 2013 היה חבר בה. אבל בגץ אפשר להם בסופו של דבר לעשות את המהלך הזה, בסוף מי שעצר את זה, זה היה נתניהו. לא, אבל היו הרבה מאוד פסיקות לאורך השנים, תמריצים כלכליים, בסדר? פסק דין שבוטל ב-2020, למה? למה? ברוב של 6 שופטים מול השופט סולברג. והדבר הזה, כל התמריצים האלו, אומרים, הממשלה עשתה כמעט הכל, כל הממשלות אגב, לא רק ממשלות נתניהו, למרות שהוא שלט פה רוב השנים, ולא הצליחה להביא הסדר בגלל אותה התנהלות של בגץ. את יודעת, זה כאילו יש דברים ששוב פעם, אף אחד לא תכנן את את האירוע הזה בסוף השבוע, אבל לטובת יריב לוין, זה בא כמו כפית... טוב, וצריך גם להגיד, כמו שאת אמרת, סדרי עדיפויות זה גם עניין, ואם זה היה כנראה בראש סדר עדיפויות, אולי למרות בגץ אפשר כן היה לפתור את הסיפור הזה, אבל נחשו מה, הקואליציה מקבלת חיזוק, ככה די מפתיע, הייתי אומרת, מגורם דומיננטי מאוד באופוזיציה. בואו נראה רגע את גדעון סער. בסוגיה של המסתננים, בית המשפט שגע בפסיקותיו, ופגע בכלים שהעמידו הרשויות האחרות, כלים שבכוחם היה לצמצם את היקף המסתננים בארץ. אין לי ספק שלולא פסיקות שגויות אלה היו היום פחות מסתננים בישראל, אבל כמובן שזה רחוק מלתמצת את המחדל שבעיסוק בנושא הזה יש הרבה שגיאות אחרים ומחדלים באחריות ממשלות ישראל לתולדותיהן, שלמען האמת בעשור האחרון הרימו ידיים וכלל לא מתמודדות עם הנושא. טוב, גם גדעון סער היה שר פנים פה בישראל, וגם הוא התמודד עם הסוגיה הזו, אז הוא מכיר אותה היטב. טוב, בואו נמשיך הלאה, נדבר רגע על בן גביר, זה גם כן קשור לסיפור הזה, אבל לעוד עניינים אחרים, כי ביום 50 מפרסם יוסי יהושע על החלטה של בן גביר, למעשה לצמצם את הביקורים אצל אסירים ביטחוניים, נתניהו יוצא נגד, מבהיר שהדבר הזה לא יקרה, מיד גוטליב מצטרפת לחגיגה, מאשימה את בגץ, בסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שבו נתניהו לפחות פעמיים, שלוש בשבוע יוצא לכבות שריפות. עד מתי, אפרופו תמרון החזיתות? שאלה נהדרת, עד מתי? כנראה שזה יימשך כל עוד הממשלה הזאת יתקיים. נתניהו יאלץ לכבות את השריפות הללו של שרי הממשלה שלו, וצריך לומר, שרים בכירים. זה משרת אותו באיזשהו אופן. האם יש קהל ששומע את טלי גוטליב אומרת את שאומרת, ואומר, אוקיי, זה הטון שלי, אני מזדהה עם זה, אני מתחבר לזה? אני לא חושב שיש מישהו שמזדהה, באמת, אני מקווה
אני רוצה לומר שאף אחד לא מזדהה עם הדברים האלו של טלי גוטליב, שאומרת נגד חיילי צהל, אבל נתניהו זה משרת לו את האינטרס כמובן, כי בסוף הוא זה שמנהל את כל האירוע הזה, הוא זה שמנהל את הממשלה הזו, על כל גווניה, על כל אמירותיה, ובסופו של דבר, כן, מה לעשות, הוא אחראי גם על אמירות כאלו ואחרות, והוא צריך לגנות אותם, בין אם זה שהשרים, בין אם זה שחברי כנסת, ואני מזכיר לך, נתניהו הוא זה שקיצר את הפזם בתוך הליכוד, אם אנחנו מסתכלים פנימה לתוך הליכוד, לטלי גוטליב. אז נתניהו באיזשהו מקום גם, הוא אחראי עליה בהיבט הזה, ולכן הוא חייב להגיב. אני אומר, כל עוד הממשלה הזאת תתקיים, כנראה שנתניהו ימשיך להגיב לאמירות כאלו משונות של חברי כנסת, וזה מה שהוא יעשה. הוא יצטרך אבל גם מעבר לזה, מתישהו להתמודד ממש מעשה, מעבר לגנות בדקה לכניסת כן. שבת, ממש לעשות גם דברים עם האמירות האלו של חברי הכנסת, לא רק גינויים. אתרה, אני רוצה לשאול אותה אחרי משהו שאני ככה שומעת בימים האחרונים מחברי ליכוד בכירים, הם אומרים, בסוף מה שקרה בליכוד קם לו מחנה מאוד מאוד ניצי, אפילו יהיו שיגדירו קיצוני, מאוד שונה מה-DNA הליכודי שאנחנו מכירים, סטייל ישראל כץ, יולי אדלשטיין, גילה גמליאל ואחרים. ובעצם זה המחנה החדש של יריב לוין, שנתניהו לא ייתר אותו בזמן, והיום כבר מאוחר מדי לטפל בזה. לא רק לא ייתר, זה ממש היה קידום. זה לא שזה ככה נכנס מהדלת האחורית. זאת הסירייה הראשונה, כמעט רובה ככולה של הפריימריז שהיה בליכוד אך לפני שנה. כלומר, למי אתם, למי, אני שמעת האמירות האלו, זה, למי אתם באים בטענות? כלומר, היה פה פריימריז לפני שנה, כמה? 130 אלף, אני חושבת, של מתפקדי ליכוד שבחרו את הסירייה הזאת. זה לא בא באלמה, כמובן גם יריב לוין שניצח במקור ראשון והיה מאוד חזק. אגב, אם תשאלי את ענייני נכנסים לתוך המחנאות של הליכוד, יריב לוין לאו דווקא בתוך, כלומר, הוא לא במחנה דודי אמסלם. אנחנו יודעים שדודי אמסלם נמצא במחנה אחר, אבל יש להם אותה תפיסה אידיאולוגית, נקרא לזה, בכל מה שקשור לעניינים המשפטיים, ולכן פתאום הם מוצאים את עצמם משתפים פעולה, על אף שבתוך הליכוד, במינויים, במתפקדים, בכל מיני דברים כאלו, זה לאו דווקא מסתדר. כלומר, וכן אני אגיד שיש פה גם את ענייני טלי גוטליב ואת העניינים האחרים, כלומר, באמת חברי כנסת שהם יותר מהשורות האחוריות שבליכוד, נקרא לזה ככה, וגם מתבטאים, כלומר, אין איזושהי משמעת סיעתית שבה אנחנו באים ואומרים, חברים, זה, פעם לא הייתה טלי גוטליב בליכוד, כן? כלומר, פעם גם מירי רגב, שדיברנו על זה לפני זה, שהייתה טלי גוטליב, נקרא לזה, הישנה, לא היה דבר כזה כמעט, אני לא זוכרת את זה כמעט, שחברי כנסת בליכוד היו מתבטאים ככה. נגד היושב ראש, יושב ראש התנועה. כן, בלי בכלל איזה שהם מחסומים. אני לא מקבל את הטענה הזו שנתניהו התפלק לו, זה ברח לו מול העיניים ויש את אותם אנשים. זה... נתניהו, זה טוב לו, זה היה טוב לו שיהיו את האנשים האלה, הוא היה צריך את גלי דיסטל, הוא היה צריך... עד הרגע שזה התגבש לכדי מחנה. נכון, אוקיי, אבל נתניהו הוא פוליטיקאי מוכשר, הוא יודע לזהות כמה צעדים קדימה יותר טוב מכל הפוליטיקאים בישראל, בסדר? זה גם לא מערוף לנו מתפקדי הליכוד, כי... הם בוחרים בהם, בדיוק, ולכן אני אומר, אני לא חושב שזה בא לו מהצד. דווקא אני חושבת שאנשי הליכוד, נקרא לזה הוותיקים, צריכים לשאול את עצמם, לאן נעלמנו? כלומר, מה קרה פה כשאנחנו לא היינו פה, ונחמד לבוא עכשיו בהאשמות לכל מיני אנשים, אבל דודי אמסלם הוא לא צעיר בליכוד. אני באמת שואלת את עצמי, ואולי תכף נרחיב על זה, כי יש לנו כבר מרואיין על הקו, אבל איך קרה שבעצם יולי אדלשטיין, שהיה סמל ליכודי, מתקשה להיבחר בפריימריז, לעומת טלי גוטליב, שכל מי שתשאלו היום אומר, היא עוברת פריימריז קל. אנחנו נדבר על זה עוד מעט אם תרצה, אבל זה לא רק בליכוד, זה כל המפלגות עברו את השינוי הזה. גם במפלגת העבודה, זה לא מפלגת העבודה של פעם. בדיוק, זה העולם משתנה, זה הרשתות החברתיות ככל הנראה. תורמות הרבה לאירוע הזה. טוב, בואו נעשה רגע הפסקה קצרה בעניין הזה, ונחזור עוד מעט לדבר, כי על הקו איתנו חבר הכנסת אוהד טל, איש הציונות הדתית. שלום, צהריים טובים. שלום, שלום, אורן, צהריים טובים. טוב, יותר מדי דברים קורים במשמרת שלך, ודיברה פה אתרה קודם על סדרי עדיפויות של ממשלה, ואמרה, אולי צריך להודות ביושר, גם בתחילת מושב החורף, תמונות שראינו אתמול, כמה שהם זעזעו אותנו על ככה אלימות כל כך קשה במרכז תל אביב, כנראה שלא, יש דברים יותר חשובים. אז
איפה סדרי העדיפויות שלכם? לפני האלימות בדרום תל אביב, אני חייב להתאחס גם לפחות לסוף הדברים. שמעתי כמה משפטים אחרונים על טלי גוטליב ועל יולי אדלשטיין ועל הקושי של אחד אולי להיבחר בפריימריז, ועוד השנייה תקבל כנראה מקום של כבוד לפי התחזיות שלכם לפחות. אז אני רק חייב לומר על זה שבסוף, אופם, אני פחות, אני לא תמצאו אותי מתבטא באופן שחברת הכנסת טלי גוטליב מתבטאת, אבל אני חייב לומר שמשהו בשיח התקשורתי בעניין הזה בעיניי קצת מוזר. חלק מהותי בתפקידו של חבר כנסת היא לזעוק את זעקת הציבור. ואם יש ציבור במדינת ישראל שמרגיש שזכויותיו נרמסות, וכן, ושיש פה, ויש פה גופים או תפיסות עולם או גישות או אנשים ש... יש פה ציבור שחושב שהשבק וצהל עובדים אצל המחבלים, חבר הכנסת טל? רגע, חברים, שנייה, רק תנו לי לסיים את הרעיון, אחר כך תוכלו גם לתקוף אותו, זה בסדר, אני רק אומר. וזה שיש אנשים וגישות שנכנסו לתוך מנגנוני השלטון במדינת ישראל לאורך ולרוחב, ומישהו עומד וזועק את זה, אז כן, אז אם הזעקה הזאת קיימת בציבור, אז ראוי שחברי כנסת ישמעו את הזעקה הזאת גם בציבור, גם אם זה לא נעים לחלק מן האנשים. אתה מדבר על סיטואציה אחת מאוד ספציפית, אבל אתה יודע, מילא אנחנו, אני קטונתי כאן באולפן, אבל זה נתניהו שיוצא כל הזמן להבהיר את דבריה ומתנער מהם, כולל מהאמירה האחרונה שלה, שאמר שהיא יוצא דופן. אז כשאנחנו מדברים על טלי גוטליב, אנחנו מדברים על ראש הממשלה. שבעצם מרגיש אי נוחות עם זה. זה בסדר, זה בסדר גמור. גם זה בסדר וגם זה בסדר. אני אומר, בסוף... אתה מקבל את האמירה האחרונה שלה כשהיא אומרת... הוא להשמיע את מגוון הקולות שקיימים בחברה הישראלית. לא, אבל רגע, חבר הכנסת טל, אבל אנשי ציבור... חבר הכנסת טל, אנשי ציבור, הם לא אנשים מן השורה. יש להם אחריות על הדברים שהם אומרים. והדברים שהם אומרים... הם הרבה יותר משמעותיים מכל אדם אחר. אני מסכים, אני מסכים, ואתה יודע גם, לכן כל אחד בוחר... לכן אתה אמרת שאתה לא אומר את הדברים האלו, למשל, ולא בכדי. אותי לא תשמעו באמירות מן הסוג הזה. יחד עם זאת, אני לא חושב, אני חושב שהניסיון להפוך את עצם האמירות האלה לא לגיטימיות, בעיניי זאת בעיה לא פחות קשה מאשר זה שנאמרות, מכיוון שכן, בסוף... חלק מהאחריות שלנו זה להשמיע את הזעקה של הציבור, גם אם היא לא נעימה לחלק אבל, מהאנשים. אבל לא, חבר הכנסת אוהד טל, אתה יודע, זה נשמע מאוד ככה יפה ונחמד שאתה מגן על חופש, על חופש הביטוי שלה, ובכל זאת, אני רוצה לשאול אותך על האמירה הספציפית הזאת, שהיא בעצם אומרת שהשב"כ וצה"ל עובדים אצל מחבלים. האם האוזניים שלך לא נשרפות נוכח אמירה כזאת? אני באמת שואלת אותך, כי אתה איש רציני, ויכול להיות שאתה מסכים עם זה, שאתה חושב שיש לזה מקום בשיח. אני, כמו שאני אמרתי בפתיחת דבריי, אני לא חושב ככה, אני לא חייב להסכים עם כל דעה שטלי גוטליב משמיעה, אני רק אומר, אני גם לא מוכן. אתה אומר, לגיטימי שהיא תגיד דבר כזה, ואנחנו כולנו... גם הקהלה שמגנה כל אמירה, כלא לגיטימית, כן, גם אם יש אמירה, ובסוף חלק מהיכולת שלנו להיבחן כדמוקרטיה, זה ביכולת שלנו להכיל גם אמירות שמזות אותנו בכיסא בחוסר נוחות, גם אמירות שמקוממות אותנו, גם אמירות שמרגיזות אותנו, זה חלק מהיכולת שלנו כדמוקרטיה, זה חלק מה שצריך פה, ולכן אני לא מוכן, אני מזדעזע מההזדעזעות ומהרצף הגינויים שמכל הכיוונים, וזה באמת, זה לא נכון. אפשר להגיד שאנחנו מזדעזעים מאי ההזדעזעות. טוב, אני רק רוצה להסכים עם מטרה ולהגיד שלנבחרי ציבור בכל זאת יש איזושהי אחריות שאין לאחרים. אבל אוקיי, בוא נמשיך הלאה. ראית את התמונות, אני מניחה, מסוף השבוע האחרון בתל אביב. מה חשבת? טוב, את יודעת, אני לא חושב שאפשר לראות את התמונות הללו ולא להזדעזע. אם כבר עסקנו בהזדעזויות, אז הנה, זאת סיבה בהחלט טובה להזדעזע. מראות שלא נראו במדינת ישראל, לדעתי, מעולם. מראות שאנחנו רואים, רגילים לראות באמת במקומות אחרים, רחוקים, ושאנחנו לא רוצים להידמות אליהם. ואין ספק שאנחנו, אנחנו כמובן צריכים לשאול עצמנו, כמו בכל נושא, מה האחריות שלנו כממשלה לעשות מעתה ואילך, אבל אין שום ספק, מה התשובה לשאלה הזו? אין שום ספק שבית המשפט העליון היום צריך לשאול את עצמו איפה הוא בסיפור הזה ואיפה האחריות שלו, כי הרי אנחנו יודעים שהממשלה הביאה אין סוף של מתווים והצעות לפתרון, הרי זה המציאות שאנחנו זעקנו. חברים, יום אחד התפוצץ לנו בפרצוף. זעקנו, הממשלה זעקה, הכנסת חוקקה, מתווים הוצאו, המדינה פעלה בנושאים הללו, ואמרנו, הדבר הזה התפוצץ לנו בפרצוף, והנה הדבר הזה קורה, אז אי אפשר להיות מופתעים ממה שאנחנו רואים אל מול העיניים. ובהחלט, הנה עוד הוכחה, עד כמה, כשבית המשפט אין לו שום אחריות, יש לו רק סמכות ואין לו שום אחריות, והוא עושה את מה שהוא רוצה, אז אנחנו רואים את התוצאות של הדבר
הזה מול העיניים, והנה זה מתפוצץ לנו בפרצוק. אז מבחינת סדר העדיפויות שלכם, מיד אחרי החגים אתם חוזרים לפעילות מלאה, זה דבר שאתה רואה אותו בראש סדר העדיפויות? או שיש מחויבות קואליציונית, חוק גיוס, רפורמה משפטית ודברים כאלה? לא, לא, חלק מהסכמים הקואליציוניים. גם לנקודה הזו של חוק יסוד ההגירה, שאין שום ספק שאנחנו בעזרת השם נקדם אותו גם במושב הקרוב, מה שראינו, המראות שראינו בשבת האחרונה, ממחישים את הדחיפות ואת הצורך הגדול להתעסק גם בסוגיה הזו, וזה מה שאנחנו בעזרת השם נעשה בחודשים הקרובים. מה קורה אם תתקלו שוב בקיר של בגץ? אז אני, את יודעת מה, לפני בגץ, אני קורא לכל חבריי שהיום נמצאים באופוזיציה, כן, לחבר הכנסת גדעון סער, ולמתן כהנה, ולאנשים רבים וטובים אחרים שבעצמם, כשהם לא היו בפוזיציה פוליטית, שזה משרת אותם עכשיו להתמכר, למכור את כל תפיסות העולם שלהם לאנשי המחאה. הרי הם אלו שזעקו יחד איתנו כנגד המציאות שאנחנו רואים היום שמתפוצץ אותנו בפרצוף, ואני מקווה שתהיה להם מינימום של יושרה, לפחות בעניין הזה, כי ראינו שבדברים אחרים אצלנו, אותה יושרה לא התגלתה, אבל אני מקווה שבסיפור הזה, שהמחיר הציבורי שמדינת ישראל, אזרחי מדינת ישראל משלמים, הוא בפרצוף, אי אפשר לברוח ממנו, אי אפשר להתעלם ממנו, אנחנו רואים את זה מול העיניים, אני מקווה שלפחות כאן תהיה להם את היושרה לבוא ולתמוך בצעדים שהם בעצמם דרשו שיעשו בשנים קודמות. ואני מקווה שכך גם באמת יהיה. טוב. ואני מקווה שזה גם יעזור לנטרל את ההתנגדות בבג"ץ. למרות שתת מה, זה כבר אופטימיות מוגזמת, הרי ראינו שגם מתווים שהגיעו על ידי קואליציה ואופוזיציה בממשלות בעבר, גם אז בג"ץ החליט לפסול בלי שום אחריות, אבל בכל אופן אני מנסה להיות אופטימי. חבר הכנסת אוהד טל, הציונות הדתית, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה, צהריים טובים ויום טוב. להתראות. טוב, בואו נדבר רגע על יום חמישי האחרון, כי ככה הכל הקרוב, הכל מתערבב שם. עתירה שהוגשה לגבי הוועדה לבחירת שופטים נדב. איפה הדברים עומדים מבחינת השר לוין? כן, נאמר שהעתירה הזו של יש עתיד, עתירה נגד אי כינוס הוועדה לבחירת שופטים. כמו שאנחנו יודעים, השר לוין וממשלת ישראל עדיין לא בחרה את הנציגה השנייה, השרה, כן, של הממשלה, כמי שחברה בוועדה, ולכן גם יריב לוין לא מכנס אותה, ואנחנו יודעים את עמדתו של יריב לוין לא לכנס את הוועדה, הוא לא מאמין בה. אז יש עתירה, בג"ץ יצטרך ברשות שלושה שופטי העליון להחליט ולדון בעניין הזה. בדקות האחרונות היועצת המשפטית לממשלה מאשרת ללוין ייצוג עצמאי פרטי בעניין הזה, וזה אחרי החלפת תכתובות בשבוע שחולף וגם הבוקר הזה בין לוין לבין היועצת המשפטית לממשלה. ככה מדברים כנראה במכתבים, במיילים, על כך שהוא רואה כמי שלא מיוצג על ידי היועצת המשפטית לממשלה, כי היא לא תומכת בעמדתו, היא לא מייצגת את עמדת הממשלה ואת עמדתו של שר המשפטים, ולכן הבוקר הוא ביקש ממנה, והודיע יותר נכון, שהוא לוקח ייצוג פרטי. היא אישרה לו את זה בסוף השבוע, כי ההליך הוא הליך כזה שהיא צריכה להשאיר לו את האירוע הזה. וצריך לומר, ביש עתיד כבר מבינים את האירוע, מבינים שהוא מחכה ליום ראשון, כאשר ביום חמישי יש את הדיון הזה, כדי לומר, העורך דין הפרטי שלי שבא לייצג את המדינה, את עמדתי כשר משפטים, צריך עוד זמן להתכונן. אז שופטי בג"ץ, אנא מכם, תדחו את הדיון הזה. אנחנו מחכים להודעת בקשת דחיית האירוע הזה. עדיין לא התקבלה בקשה כזו, אבל אני מניח שגם יש עתיד כמובן מתנגדים, שגם שופטי... אז בוא נשמע אותם. שלום חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד. שלום, צהריים טובים. טוב, אז בהמשך לדיווח של נדב, אנחנו מפנים באמת קדימה. איך אתה חושב שיגמר הסיפור? זה אירוע משעשע, הרי עתירה הוגשה ב-12 ביולי, ובסופו של דבר מדובר בכינוס ועדה לבחירת שופטים. משפטית זה קייס לא מסובך. היה כמעט חודשיים לשר המשפטים להתארגן על ייצוג כזה או אחר, וכל המשחקים האלה, התרגילים שבאמת... אגב, נציגי לשכת עורכי הדין כבר בחרו נציגים משלהם? לדעתי עוד לא, אבל... אז זה גם איזה גורם שעוד מעכב? לא, לא, אני לא חושב שזה מעכב. ברגע ששר המשפטים יביע נכונות להיכנס את הוועדה, אני מניח שלא תהיה בעיה עם הנציגים של הלשכה. אבל שוב, היה לו כמעט חודשיים להתארגן. עכשיו, 3-4 ימים לפני הדיון, לנסות לדחות אותו, זה עוד ניסיון לפגוע במערכת המשפט, למרוח את האירוע הזה. אני מאוד מקווה שבג"ץ לא ייתן לזה יד. אבל יש פה איזה עניין עקרוני, שהוא בעצם אומר, היועצת המשפטית לממשלה באמת לא יכולה לייצג אותי, לא מאמינה בעמדה שאיתה הוא ניגש לדיון.
אין שום בעיה, אני מקבל את זה, רק שאיפה הוא היה חודש וחצי? איפה היה חודש וחצי? היה לו מספיק זמן להתארגן לאירוע הזה, ופתאום יכול להיות שהוא דווקא נתן לאפשרות כן להצטרף להגן עליו בעתירה. אנחנו מכירים את יריב לוין ומכירים את העמדה שלו. בחודשים האחרונים הוא עושה הכל כולל הכל כדי לא להיכנס את הוועדה, וזה עוד אחד מסדרת התרגילים שהוא מנסה לבצע. אז תמיד זה היה תרגיל שהוא עשה מראש? אין לי ספק, הוא משך את זה עד הרגע האחרון, ופתאום בשבוע לפני דיון הוא מתעורר ומתחיל את ההתכתבות הזאת, ועכשיו הוא דורש את התחייה. אני לא חושב שזה סביר שיתנו לו הזמן נוסף, אין שום סיבה. בוא נמשיך רגע לנושא הבא. דיברנו קודם על אירועי סוף השבוע, כל מה שקורה בעצם עם המחאה של האריתראים בתל אביב. אומרת הקואליציה, אומרים חברי הממשלה, אנחנו נביא חוק יסוד הגירה שיעשה סדר אחת ולתמיד, זה ממש צורך חיוני. אתם תתמכו? אני צריך לראות את הנוסח, עוד לא ראיתי אותו. הבנתי ששמחה רוטמן רוצה להביא אותו בפתיחת המושב, עוד לא ראיתי את הנוסח, אז קשה לי להביע דעה. אבל באופן עקרוני, הרי הממשלה הזאת, הקואליציה הזאת, אחת הבטחות הבחירות, גם בנושא של ההגירה, כמה זמן הם השקיעו עד עכשיו בשמונה חודשים מאז הקמת ממשלה בנושא הזה? לא דקה אחת, עד שהיו את האירועים הנוראים של אתמול. אבל מבחינתכם, הדברים שהם ככה מציינים, ונוסח החוק שגם הוגש כבר לדעתי במושב הקודמת, בכנסת הקודמת, אז בכנסת הקודמת, זה דבר שאתם פחות או יותר מכירים, אתה יכול לחיות איתו, אתה יכול להצטרף, הם אומרים, זה מאוד חשוב שהאופוזיציה תיישר קו, כדי שהדבר הזה ייפטר גם מול בגץ. אנחנו, כפי שנהגנו מתחילת הכנסת, אנחנו אופוזיציה אחראית, ואם זה יהיה חוק הטוב שיתרום לפתרון של הנושא הזה, שבאמת נתניהו לא פרח מהפתרון במשך הרבה מאוד שנים, אנחנו כמובן נתמוך, אבל שוב צריך לראות את הנוסח. אני לא כל כך סומך על שמחה רוטמן לאור מה ש... קרה בחודשים לא, אחרונים. אבל זה קודם חבר הכנסת ביליה, קטרה גרמן כאן, זה קודם בקואליציה שלכם שנה שעברה על ידי מפלגת ימינה, משכו את החוק אפילו מהמיליאר. לא, אני פשוט לא ראיתי את הנושא ששמחה מציע, לכן אני לא רוצה... אני חושבת שזה יהיה פחות או יותר על אותם הדברים שהיה בשביל... השאלה אם תסכימו לעבוד איתם, גם אם הנוסח אולי באיזה מילה, סעיף, לא מתאים לכם, השאלה אם תהיו מוכנים לעבוד איתם כדי לשנות. לא, אני פשוט אדם מספיק אחראי, אני רוצה לקרוא את הנוסח לפני שאני מתייחס אליו, לא בורח לשום מקום. אוקיי. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. טוב, חברים, אני נפרדת מכם בשלב הזה. נדב אלימלך, חתרה גרמן, תודה שהייתם איתי. תודה. עכשיו אנחנו רוצים להישאר בנושא הזה. אומרים שלום לעורך הדין יונתן יעקובוביץ', מייסד המרכז למדיניות הגירה הישראלית. שלום, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. טוב, בוא נדבר רגע על כל מה שקורה סביב הסוגיה הזו. אומרים בקואליציה וגם בממשלה, ואפילו קצת גורמים באופוזיציה, בעצם בגץ השם בכל מה שאנחנו רואים עכשיו. עד כמה זה נכון? אני אתחיל לומר שבסוף האחריות היא לממשלה. אני מקבל את האמרה הזאת, ואנחנו גם דורשים שהממשלה תעשה ותמשיך לעשות, בין אם זה על ידי תיקונים חוקתיים, ובין אם זה על ידי ניצול הכלים ההולכים ומצטמצמים, שעוד אפשר, וצריך לומר, אבל שהם הולכים ומצטמצמים. השאלה עד כמה אחרי שאמרתי את זה, אין עוד סוגיה שאני יכול לחשוב עליה בעשורים האחרונים, אולי חוץ מעניינים ביטחוניים שקשורים לאיראן או משהו כזה, אני לא יודע. אין עוד סוגיה של מדיניות ציבורית, שבה הדמוקרטיה הישראלית התגייסה, מהימין העמוק, ועד מפלגת יש עתיד, ואפילו אמצע מפלגת העבודה, כדי להצביע ולחזור ולנסות ולקדם מדיניות שוב ושוב ושוב, כולל 4 תיקוני חקיקה. ומנגד, אחרי שאמרתי שאין עוד סוגיה שבה הממשלות כן פעלו ועשו לא את המקסימום כי צריך יותר, אבל באמת קרוב לכך, אין עוד סוגיה שבה בית המשפט התערב, לא רק פסל 4 חוקים ראשיים, גם פסל את החזר ההחזרה, את הסדר ההרחקה למדינה שלישית. השאלה, יונתן, האם ככה יצירתיות או האם במחשבה אחרת, בניסיון אחר, אפשר כן היה לפתור את הסיפור הזה,
או שאתה יודע, אמרו, טוב, לא הולך, אז לא הולך, ויש עניינים בוערים אחרים. אני מנסה להבין עד כמה באמת התמרון היה כאן, מיצו את כל הכלים והאפשרויות. אז כך, באמת לצערי בחמש שנים האחרונות אנחנו רואים איזושהי סטגנציה, מאז שאנחנו לא רואים באמת התגייסות מלאה, לצערי גם עכשיו, רק אחרי 8 חודשים הממשלה מתכנסת כדי לדון בסוגיה. אבל צריך לומר קודם כל שלמעלה ממחצית מהאוכלוסייה הזאת כבר עזבה, ככה שזה היה, ככה שכן היו הישגים. ועוד דבר אני יכול לומר באמת, כי מי שעוסק בניסיון לקדם דברים יצירתיים, כמו חוק הפיקדון, חוק הפיקדון זה מה שאנחנו קדמנו במרכז, עוד כשגדעון סער היה שר פנים. כן. אמרנו בסדר, בית המשפט לא מאפשר החזקה במשמורת, בואו נשתמש בכלי כלכלי בלבד, וגם את זה בית המשפט ביטל ב-2020. אני אפילו אומר עוד משהו, שנועל שקידמנו כשהייתי יועץ לשרת הפנים, שבעצם ניסה, אחרי שבית המשפט העליון כבר אישר מגבלות גיאוגרפיות, נועל שאמור לצמצם את התמריץ לשהות בישראל וגם לייצר איזשהו פיזור ולהפחית את סוגי העבודות שהמסתננים יכולים לעבוד בהם, שזה באמת השאריות של השאריות של הפירורים שעוד אפשר לקדם במדיניות, גם זה כבר תקוע במחוזי ועכשיו בעליון כבר למעלה משנה. זאת אומרת, באמת הנועל הכי פשוט, הכי, זאת אומרת, אחרי שביטלו כמעט הכל, גם זה כבר תקוע למעלה משנה. ולכן אני אומר באמת, דווקא בתור מי שהמקצוע שלו זה קדם פתרונות יצירתיים, אני יכול לומר שסל הכלים של הממשלה, של הכנסת באמת הולך ומצטמצם עד ובכל זאת, אם היית צריך אתה לייעץ, הצעה שהיא כן גם יכולה להיות פרקטית וגם לעבור משפטית, מה חוק יסוד ההגירה, זה דבר שאפשר להעביר אותו? אני חושב שחוק יסוד ההגירה, אפשר להעביר אותו, והוא יהיה יעיל, אבל אם הוא יתקבל בהסכמה רחבה. ואני חושב שיש סיכוי שזה יקרה, באמת בגלל שבכל הסקרים... כלומר, תמיכת האופוזיציה מעבירה איזשהו מסר לבגץ. כן, זה מצד אחד זה 70% מהסוגיות שמפריעות למי שתומך ברפורמה, מהמסתננים ועד ביטול אזרחות למחבלים נוגעים להגירה, מצד שני 70% מהעם תומך בזה לפחות, וגם זה לא נוגע בעצבים החשופים של מי שמתנגד לרפורמה, ולכן אני חושב שזה יכולה להיות פשרה טובה חוק יסוד ההגירה, ובתוך זה יש גם עוד כלים, זאת אומרת חוק הפיקדון בוטל על ידי בגץ, אבל אפשר לתקן אותו בהתאם להערות שם, וגם מתקן חולות אמנם לא היה יעיל ולכן הוא נסגר כי בגץ יישאר רק שנה, אבל אפשר לומר, טוב, בואו נעשה את השנה הזאת, לפחות שיהיה משהו ולא אנרכיה כמו שראינו ברחובות אתמול, אבל בסוף בסוף צריך להודות על האמת, ראינו ששנה לא עובד, פיקדון שיהיה מידתי בעיני בגץ גם כנראה לא יעשה מספיק את העבודה, ואנחנו נצטרך כלים יותר טובים מזה, או שזה ימשיך להתפוצץ לנו בפרצוף, וחשוב להבין שמה שראינו אתמול זה רק הטעימה, זה רק הספתח. למה? כי מה? לאן זה עוד יכול להתפתח? אנחנו רואים בכל העולם שיש אוכלוסיות גדולות של מהגרים שלא נקלטות טוב, ואין ספק שבישראל הם לא יקלטו טוב, הם לא נקלטים טוב ולא יקלטו טוב, הדברים האלה מתפוצצים אחר כך ברחובות במאומות, אז עכשיו טעמנו את מאומות המהגרים שלנו, וככל שהאוכלוסייה הזאת תשתקעה, ואגב, אנחנו בדרך כלל רואים שהדור השני הוא זה שבדרך כלל מרגיש עוד יותר מקופח ועוד יותר רגישות שלילים כלפי המדינה הקולטת. הדבר הזה, כמו שקורה בכל העולם, מתפוצץ גם אצלנו, בניגוד לשאר גם העולם. כשבעצם הזעם, גם כשבעצם הזעם הוא בגלל עניין פנימי שלהם, שבכלל לא קשור ליחסים עם המדינה? תשמעי, הזעם הוא נכון שהיו מכות גם בין תומכי משטר ומנגדי משטר, אבל בסוף יש לנו שוטרים פצועים, עשרות ניידות מפוצצות, הזעם יצא גם כלפי המדינה המארחת. זה לא נשמע רק לתומכי המשטר. ובעיקר הזעם הוא, אגב, בעיקר הזעם והאלימות זה מתנגדי המשטר. אז כן, הזעם הזה גם התפוצץ על החברה הישראלית. והוא התפוצץ בעתיד הרבה יותר, אין שום ספק לגבי זה, אנחנו מתריעים על זה ועכשיו ראינו את הטעימה של זה. אז בוא נדבר רגע על ממש הודעות שיצאו לפני כמה דקות מאותה ועדה שאמורה לתת פתרונות, גם בהשתתפות ראש הממשלה, הם אומרים ביטול גורף של היתר עבודה של כל מי שלא זכה למעמד פליט, או מי שלא הגיש בקשה רשמית להיחלל במעמד פליט, מעצרים פליליים ומנהליים נגד אותם פורעים כאקט של הרתעה וגם בעצם ענישה, מתן תקציב ליציאת מסתננים, זה כנראה יצטרכו לטפל דרך האוצר, וגם היעד 5,000 מסתננים ש...
שיצאו מכאן בשנה הקרובה, כשמשרד החוץ אחראי על מציאת מדינות שיקלטו מסתננים. האם זה נשמע לך פתרון סביר? נשמע פתרון סביר. החלק הראשון לגבי שלילת אשרות עבודה לא אפשרי כרגע לאור פסיקת בג"ץ. החלק של המעצר המנהלי אני בהחלט תומך. וגם לגבי מציאת מדינות נוספות, רק שאני אציין פה נקודה שצריך לקחת בחשבון, שאנחנו בשנה האחרונה, בחודשים האחרונים בעיקר, ראינו תחילה של גל הסתננות מירדן, שכולל קבוצות של אריתראים וסודנים, כולל משפחות שכבר מגיעים, וכל פתרון שיכלול הגדלת מענקי העזיבה ויישוב מחדש במדינות מערביות, בהכרח ייצר כוח משיכה שרק ימשוך מסתננים נוספים לישראל, ולא בטוח שזה בכלל אופציה כיום. אוקיי. אז צריך להתייחס להכל כמכלול בצורה חכמה, אבל בהחלט יש צעדים הולכים ומצטמצמים שאפשר לעשות, אבל צריך להודות על האמת, לאור מצב, לאור פסיקות בית המשפט, הכלים באמת מאוד מאוד מצומצמים. עורך הדין יונתן יעקובוביץ', תודה רבה שדיברת איתנו. צהריים טובים. תודה רבה, צהריים טובים. טוב, לפני שאנחנו עוברים לפאנל שלנו, יש לנו איזשהו עדכון קצר, נדב, אתה חוזר אלינו עם כותרת. כן, דיברנו קודם לכן על הבקשה של יריב לוין לייצוג עצמאי בעניין כינוס הוועדה. אנחנו זוכרים שהוא ביקש כבר ייצוג עצמאי בעניין הדיון על ביטול חוק עילת הסבירות, שצפוי להתקיים בשבוע הבא, ב-12 לחודש. אז עכשיו היועצת המשפטית לממשלה, גלי בהרב מיארה, משיבה לבגץ בעניין הזה. אני מזכיר, היא לא מייצגת את לוין ואת הממשלה, ואומרת את דעתה בעניין הזה של חוק עילת הסבירות, ולמעשה היא אומרת לבגץ, יש לבטל את התיקון לחוק הזה. אני מזכיר שזה מדובר בתיקון לחוק יסוד. היא אומרת, בשל פגיעתו הקשה של התיקון בציבור והשלכותיו החמורות על הפרדת הרשויות, שלטון החוק וזכויות הפרט, מדובר במצב חריג שבחריגים, שבו התיקון פוגע פגיעה אנושה ביסודות המשטר הדמוקרטי, ועל כן, בהתאם לאמות המידה שהותוו בפסיקה, סבורה היועצת המשפטית לממשלה, כי אין מנוס מלהכריז על בטלותו. ההתנגשות, הייתי אומרת. נדב, תודה על העדכון הזה, ועכשיו אנחנו נאמר שלום לחברי הפאנל שלנו, חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, וגם יושב ראש זהות, צריך להגיד. שעבר, היום אני בליכוד. היום ליכוד, ולעיתונאית תמי מולד חיו. שלום לשניכם. אתם רוצים, תמי, את רוצה להתחיל להגיב על הדיווח ששמענו ממש מהדקות האחרונות, היועצת המשפטית, לבטל את התיקון לחוק? אני לא מופתעת שזאת העמדה שלה, כמו העמדה של רוב אנשי המשפט בישראל. אני בטוחה שבממשלה יש הלם מהבוטות של ההודעה. בוודאי, אבל מצד שני, את יודעת, הם הסלימו את השיח כל כך, שנדמה לי שכבר לא נותרה ברירה. פשוט לא נותרה לה ברירה. נוצרה סיטואציה שבה יש ממשלה, יש יועצת משפטית לממשלה, הממשלה משרתת את האינטרסים של הממשלה, והיועצת המשפטית לממשלה היא כמו הילד עם האצבע בסכר, מנסה להגן על האינטרסים של הציבור. זה מצב לא תקין בשום צורה, זה לא יכול להימשך לאורך זמן הדבר הזה. מצד שני, תודה לאל שיש לנו לפחות אותה. משה פייגלין, אתה רוצה להתייחס? זה כל כך מוזר. הציבור בחר בממשלה, לא ביועצת המשפטית. אז היועצת המשפטית שלמעשה בחרה את עצמה, או נבחרה על ידי מי שבחרו את עצמה, נאכפה לציבור, אף אחד בעם ישראל לא בחר. היא נבחרה על ידי נבחר ציבור בסוף. חברים, יש כאן ממשלה נבחרת. העם בחר בכנסת. הריבון הוא הכנסת שנבחרה על ידי העם. הרשות השופטת בפועל בחרה את עצמה ושלחה גרורות אל כל משרדי הממשלה ואל הממשלה עצמה בדמותם של יועצים משפטיים. עכשיו בתפיסתך, ממשלה נבחרת יכולה לחוקק כל מה שבא לה? כן. Okay. כן. התשובה היא כן. הכל? התשובה היא כן. גם לבטל את הבחירות? למה לא? אם התשובה היא כן, אז התשובה היא כן? ממשלה נבחרת יכולה לקבוע... את רוצה גם לתת לי להמשיך לענות, בבקשה. ענית, לדעתי, בצורה מאוד מדהימה. אנחנו בחרנו בכנסת, אנחנו בחרנו בממשלה הזאת, אנחנו יכולים בעוד 4 שנים לבחור כנסת אחרת וממשלה אחרת. את אותה שאלה בדיוק ששאלת אותי עכשיו, יכולתי לשאול אותך לגבי הבג"ץ, האם בג"ץ יכול לבטל את הבחירות? והתשובה היא כן, רק שלגבי הבג"ץ, זה לא איזושהי תיאוריה הזויה, הוא עושה את זה כרגע, מול עיניים. אבל אני רוצה שנייה, אני רוצה רגע להתעכב על התשובה שאתה בעצם אומר. אתה אומר, אף אחד לא צריך לרסן ולאזן את נבחרי הציבור שלנו, הם פשוט יכולים לחוקק
כל חוק שהם רוצים, ומקסימום הציבור יבוא איתם חשבון עוד 4 שנים. מה פתאום? יש כאן שתי מערכות. החזקה בהן זה לגמרי ברור, זה הבגץ וגרורותיו, וכל המנגנון המפלצתי שהוא בנה סביבו. את הבגץ הזה קינה מי שהיה נשיא המדינה עד לא מזמן, רובי ריבלין, כנופיית שלטון החוק, להזכירכם. אז אליבא דרובי ריבלין, הכנופייה הזו השתלטה על המדינה. היא לא נבחרה על ידי אף אחד מאזרחי המדינה, היא השתלטה על המדינה. הכנופייה הזאת, בהבל פה מחוקקת חוקים ומבטלת חוקים כל יום. מי זאת הכנופיה הזאת? מי, נשיאת בית המשפט העליון? אני מדבר על ההגדרה של נשיא המדינה. לא, אבל אותך אני שואלת, מי הם הכנופיה הזאת? אנחנו מדברים על הבג"ץ. שופטים. שופטי בג"ץ. שופטים, מי ששופט על פי חוק מסתבר שהוא כנופיה. את מערכת המשפט הישראלית כינה מי שהיה נשיא המדינה הקודם כנופיית שלטון החוק. ואת יודעת משהו? לצערי הרב הוא צדק. עכשיו, כל השאלות שתשאלי אותי, יחוקקו מה שהם רוצים, יעשו מה שהם רוצים, קורות בפועל בבית המשפט העליון. כי הרי מה קורה בבית המשפט העליון? מי שרובי קינה כנופיית שלטון החוק, מה קורה שם? הם בהבל פה יוצרים מה שנקרא הלכה, או חקיקה שיפוטית, ובסיבוב הבא, זה כבר בדיוק כמו חוק של הכנסת שעליו הם מסתמכים. אז הם מחוקקים כל הזמן מה שבא להם, ומה שעומד עכשיו על הפרק זה ביטול הבחירות. שלא נתבלבל. אז אל תבהילו אותנו, ממשלה יכולה לחוקק מה שהיא רוצה. אז לממשלה, רגע, לא סיימתי. לממשלה יש 7 מדורי גיהינום עד שהיא יכולה לחוקק חוק. אני הייתי כאן בכנסת, לעבור א' את הבחירות. ולפני הבחירות, אם אתה בליכוד, פריימריז ומה לא, ואחר כך את ועדות הכנסת, אחר כך קריאה שנייה ושלישית, ואחרי זה, כל מי שמצביע צריך גם לדעת שהוא יצטרך להתייצב לפנייך ולפניי ולפני הבוחר שוב. כל זה לא מתקיים בידי כנופיית שלטון. אוקיי, ועכשיו תמי רוצה להגיד את זה. חוץ מהעובדה שזה מתקיים שוב ושוב ושוב, ונדמה לי שאם נשאל את הציבור, אנחנו נגלה רוב מדהים בקרב הציבור, שמתנגד לתפיסה הזו, והתפיסה הזו שאומרת שנבחר ציבור יכול לעשות כל מה שבא לו. עכשיו, ועוד 4 שנים נוכל להחליף את נבחרי הציבור, או שנבחרי הציבור ימנעו מאיתנו, או שנבחרי הציבור יחליטו לגרש חלק מאיתנו, או לגזול מאיתנו זכויות אזרח בסיסיות, חירויות. השימוש, כל הזמן בשיטה עכשיו האחרונה, הרי על כל דבר, על כל צרה, זה לשלוף מעצרים מנהליים, מעצרים מנהליים, מראה שיש פה חוסר כבוד בסיסי לכל הרעיון של משפט, של חפות, של חירויות, של זכויות באופן כללי. זו בעצם תפיסת עולם נורא מסוכנת, שמה שקרה עם הממשלה הזו, שהם איבדו לגמרי את הבלמים, הם באמת חושבים כמו משה, שמותר להם לעשות הכל. אבל התשובה היא שנבחר ציבור לא יכול לעשות הכל. הוא עומד לא רק אל מול מבחן הבוחר פעם ב4 שנים, או פחות או יותר, אלא הוא עומד גם מול מבחן החוק, מול כל המחוקקים שעמדו לפניו. הוא צריך לכבד גם את החוקים שעמדו לפניו. מערכת המשפט בישראל היא לא כנופיה, והיא לא פועלת כנגד הציבור. אני רוצה לשאול אותך עכשיו, עוד שאלה אחת בעניין הכותרת האחרונה. דברים נשיא המדינה רובי ריבלין, שאמר את הדברים כבר לפני... אתה זה שאומר את זה, ואתה זה שמתייחס למערכת משפט ששולחת גרורות. אתה ממש משתמש בשפה שיש בה על גבול ההסתה. אני אכן כך מרגיש כלפי. אני מבינה. אני חושב שבאופן אדיר בעניין הזה רובי ריבלין צדק. אבל אני רוצה לומר לך, שדווקא בעניין של המעצרים המנהליים, אני מסכים איתך לגמרי, אני מתנגד לחלוטין למעצרים מנהליים. תכף נרחיב על העניין הזה, אבל ששנייה, לא רגע, דקה אחת. לפני שאנחנו, הכותרת שאיתה פתחנו את הדיון הזה, היא כותרת מאוד מאוד דרמטית, ואני רוצה לשאול אותך על עמדתה של היועצת המשפטית, ולא רק על העמדה הזו, אלא גם על האופן שבו היא מנמקת את הדברים. נדמה לי שהיא הלכה כאן באמת על הנימוקים הכי חריפים שהיא יכולה הייתה לתת, למה היא בעצם לא הולכת לייצג. מה המשמעות של חוות הדעת הזו שלה שמתפרסמת ממש עכשיו? האם זו התשתית לפיתוריה עכשיו? ראש הממשלה היה צריך להעיף אותה לכל הרוחות ברגע שהממשלה נכנסה לתפקידה. להעיף אותה לכל הרוחות? לכל הרוחות, כן. הגברת הזאת מייצגת אג'נדה מאוד מאוד ברורה, וברור שלא טוב, שברור שהיא לא בצד של הממשלה, היא לא באה לסייע לממשלה, אין אחד ישר... אפשר גם להגיד שצריך היה פשוט לפטר אותה, ולא להעיף אותה לכל הרוחות. היא נבחרה באופן בלתי חוקי. כבר כאשר שי... למה בלתי חוקי? אני אומר לך מדוע. משום שכבר כאשר שי ניצן, אוקיי, הובא לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה כמועמד יחיד. אני הייתי אז חבר כנסת, והתחלתי לצעוק בכל, ולצלצל בכל הפנים פעמונים, מה קורה פה? הממשלה, זה הרי התפקיד החזק ביותר במדינה. זה התפקיד שמחליט
מי מהשרים יועמד לדין? זאת אומרת, מהלך אימים על נבחרי הציבור, האיש הזה, היועץ המשפטי לממשלה, זה התפקיד החזק ביותר במדינה. אז הנוהל היה שמובאים מספר אנשים לממשלה, מספר מועמדים, והממשלה, שהיא נציגת העם, היא זו שבוחרת. מה קורה עכשיו? מה שקורה עכשיו, מה שמגיע, מאז שי ניצן, מועמד יחיד, ולמעשה בצורה הזו, אותה כנופיה אוכפת את הגבורה. אז האירוע הזה שאנחנו רואים עכשיו, זה עילה לפיתוריה, אם לא, אז עכשיו. זה לא עילה. אבל העניין הוא שהממשלה היא זו שקובעת כמה מועמדים יהיו את מדינה. זאת לא עילה. לכן כל הדברים האלה הם סך הכל עלילה. זאת פשוט עלילה. אוקיי, הבנתי אותך. תני לי להשלים את הטיעון, אוקיי? כל הסיטואציה שבה אנחנו מתייחסים לאיזה פקידה, בסופו של הפקידה בחירה אבל פקידה, או שאנחנו מתייחסים לגורם שבחר את עצמו, והוא בוודאי לא נציג הריבון שזה העם, כאל שווה בין שווים, למרות שהם כבר הרבה יותר מהכנסת, היא סיטואציה בלתי חוקית. הממשלה צריכה ברגע זה, אם זה לא נעשה בעבר, זה צריך לעשות עכשיו, צריך להגיד לה, תודה רבה גברתי, שלום, אנחנו מביאים עורך דין משלנו להיות היועץ המשפטי לממשלה. אלא שכנראה יש סיבה, מדוע לא עושים את זה משנה, כנראה שראש הממשלה יודע מדוע. כאשר בית המשפט דן בחוקי יסוד, הוא דן ללא סמכות, ולכן הממשלה לא צריכה להקשיב לו בכלל. זאת הסיטואציה. הממשלה יכולה הייתה לפטר את היועצת המשפטית לממשלה. יכולה הייתה, ולהתמודד עם ההשלכות. והממשלה בחרה שלו לעשות את זה, כי מי שמונע את פיטוריה של גלי ברבי מיארה, זה ראש הממשלה. ומדוע? בגלל שבנתניהו, למרות כל האינטרסים האישיים וכל ההתנהלות, הוא מסתכל על הממשלה שלו וגם הוא מבועת, בדיוק כמו רוב הציבור בישראל, והוא מחזיק פה את היועצת המשפטית לממשלה גם כסוג של שק חבטות, כדי שאנשים כמו משה יוכלו להגדיר אותה כמו פקידת ציבור, לומר שצריך לזרוק אותה, עוד כל מיני דברים מהסוג הזה, אבל גם בגלל שהוא יודע, נתניהו יודע, שצריך לשים גבול להשתוללות המופרעת של הממשלה שהוא עומד בראשה. יכול להיות שזו הסיבה שהוא לא מסוגל לבד, אז הוא מחזיק אותה שם, ולכן הוא גם עומד, ניצא ומונע את הפיטורים שלה. מה ההשתוללות המופרעת? אגב, אני מסכים איתך לגבי נתניהו, ואני נותן לו פחות קרדיט ממה שנותנת לו. אגב, זה לא מתוך אחריות, זה מתוך איזשהו חוסר מנהיגות. של נתניהו? כן, כן. זאת אומרת, הוא מבחינתך לא מגלה מנהיגות? לא, הוא לא מגלה מנהיגות כאן בעניין הזה? אני חושב שנתניהו, עם כל הכבוד לכישרונותיו הרבים ולהישגיו הרבים בתחומים הכלכליים, כשל כישלון חמור בשעה האפלה ביותר של מדינת ישראל. מה רצית שהוא יעשה? נתניהו צריך להחזיר לעם את הריבונות שלו על מדינתו. קרי דבר ראשון את הגברת גלי בהרב מיארה לפטר, ולהעמיד לממשלה יועץ משפטי משלה, ולהודיע לבגץ שכאשר הוא דן בחוסר סמכות, הוא לא יישמע לו. מה יש האפלה ביותר של המדינה? עכשיו, נתניהו מבועת, את צודקת, נתניהו אכן מבועת, כי זו שעה צ'רצ'יליאנית. זו שעה שדורשת מנהיגות מן הסוג של וינסטון צ'רצ'יל. והוא לא מסוגל להפגין יכולת כזאת? והוא לא מסוגל להפגין את המנהיגות הזאת, משום שמנהיגות צ'רצ'יליאנית זאת מנהיגות שאומרת, אני אשים את הראש שלי על הסכין בשביל ערך שהוא גדול ממני. זה לא מתקיים אצל נתניהו. אוקיי? ולכן... יכול להיות שהוא כן שם את ראשו דווקא, לא. אבל הוא פשוט הולך לריב עם הימין במקום ללכת... של אחריות, כי מה שנאמר פה, כאילו הממשלה מתפרעת, שטויות גמורות, מה מתפרעת, מנסים להחזיר למעט מהאיזון שהופר מאז שנות ה-90 על ידי בית המשפט העליון. לא, זה באמת. תמי, את רוצה להגיב? בואי לתמי, רגע, אני אכנס לדברים. כל מה שאפשר להגיד זה שאחת הבעיות עם כל הטענות האלה, תמיד יש סוכני חושך, שעה אפלה, מדברים איתנו כאילו, הם מגיעים כאן כדי להציל אותנו מעצמנו. שבאמת היא שעד לממשלה הזו, בעצם, ממשלות ישראל לדורותיהם, לכל הפחות גילו איזה סוג של אחריות וכבוד לדורות הממשל הקודמים, פחות היו. יותר, ובעיקר גילו כבוד לציבור. זו ממשלה שלא סופרת את הציבור. יש לנו שר אוצר שלא מנהל בכלל את הכלכלה הישראלית. יש לנו שר לביטחון לאומי שמאז אתמול לא מנהל בכלל את הביטחון הלאומי, משטרה קורסת. המצב הכלכלי בקריסה, מצב הביטחון האישי של כולנו בקריסה. אנחנו מעל 160 נרצחים בחברה הערבית, ועצם העובדה שאנחנו בכלל סופרים נרצחים ערבים בנפרד מנרצחים בכלל, גם זה אומר משהו על המבנה של החברה הישראלית. ומה שאני
שלטון החוק, את הרעיון של חוק ושל משפט, כאילו מדובר באיזו כנופיה ששולחת גרורות, טוב שלא אמרת, שמדובר במחלה ממארת. שמענו כאן סדרה ארוכה של קלישאות. ברור, ברור, אבל אתה לא דיברת בקלישאות בכלל, דיברת ארוכות, ובעיקר השמצת. חברים, משה, התייחסות ממש קצרה שלך, כי אני רוצה גם להתייחס לאירועי סוף השבוע, לכל מה שקרה שם עם האריתריאים. אתה רוצה להתייחסות? כן. כן, בבקשה. מי שחילל את יום הזיכרון לחללי צה"ל, תופס את עצמו כתד האחראי. מי שלמעשה פותח את שערי המדינה בפני האויב, כשהוא קורא לסרבנות לא כנגד פקודה בלתי חוקית, אלא קורא לסרבנות לעצם הכנת הצבא למלחמה. מי שמכריז על כך שהוא ישמיט הכלכלה, קורא לעצמו אחראי, ולממשלה מופרעת. אז זה פשוט הזוי, כל הדיון שמתחולל כאן. המציאות היא הפוכה לחלוטין לאותן קלישאות שמנסות לעורר. המצב הכלכלי אגב הוא לחלוטין מצוין. המצב הביטחוני על הפנים, לא מעט בזכותכם. עכשיו יש לי הרבה מאוד ביקורת על הממשלה, וכפי ש... אבל עומד בראשה... זה הכל בגללנו, אתם אף פעם לא אחראים לשום דבר. בוודאי, בוודאי. לא, תתפלי, שום דבר לא בגללכם. אוקיי, תודה. הכל בגללנו. בגלל חוסר המשילות של הימין ועומד בראשו. טוב, בוא נדבר רגע על מה שקרה בסוף השבוע. תמי, הממשלה עכשיו מקבלת שורת החלטות, לא ברור כמה מזה יצא לפועל ומתי, מעצרים, מנהלים. אז בוא נתחיל בשורה התחתונה, כמעט שום דבר מההצעות של הממשלה לא יצאו לפועל. מעצרים, מנהלים, זה הרי... 5,000 מגורשים בתוך חצי שנה, תקציבים שיעברו לטובת העניין. מילים ריקות זה אוכן. שום דבר לא יקרה מזה. אף אחד לא יתפנה מפה. תקשיבי, כמות ההבטחות שהובטחו כבר בעבר, לגבי טיפול במסתננים וכל השאר, התגלו כולם כמילים ריקות. ממשלת ישראל, ממשלות ישראל, זה לא ממשלה אחת, אלא ממשלות ישראל לאורך שנים מסרבות להתמודד עם עניין הפליטים. מדובר באנשים שנכון, דרך ההגעה שלהם לארץ הייתה הסתננות, אבל מהרגע שהם הגיעו לכאן, מדינת ישראל החליטה לא לבדוק את מעמד הפליטות שלהם. מדוע? כי אם הם אכן פליטים, כן. ממשלת ישראל מחויבת על פי אמנת הפליטים הבינלאומית, שדרך אגב, אמנה שמדינת ישראל בעצמה הייתה זו שדחפה לכינונה ולאישור שלה באום, בין היתר בגלל הלקח של היהודים שלא קיבלו מקלט בשום מקום במהלך מלחמת העולם השנייה, והוחזרו לגרמניה, גם אלה שהצליחו לברוח, הוחזרו לגרמניה הנאצית והושמדו, נרצחו שם. אז מתוך המקום הזה, ממשלת ישראל החליטה לא להחליט, לא לעשות שום דבר, לתת הדברים להתבצע. אבל יותר גרוע מזה שממשלות ישראל לדורותיהם הפקירו את תושבי דרום תל אביב. כי הרי הפליטים לא בחרו להגיע לשם. העלו אותם על אוטובוסים, הורידו את האוטובוסים שם, בדרום תל אביב, ופשוט שפכו את האנשים okay. שם. משה, מה הפתרון עכשיו לדבר הזה, לתמונות האלה שראינו? יש כאן תיאור מהופך לעובדות. העובדות הן שרוב רובן המוחלט של אותם אריתראים, הם לא פליטי מלחמה. איך אתה יודע? הם... לא בדקו את הבקשות שלהם. את יודעת, אתה נתת לי לגמור משפט אחד, אני נתתי לך לדבר עכשיו באמת. אבל אתה גדע, זה דברים שהם עובדות. אז אני יודע, במקרה אני יודע את העובדות. אוקיי. והעובדות הן שרובם המוחלט אינם פליטים, וגם עם הפליטים יכולנו להסתדר, אלמלא הבגץ שאת כל כך... תסביר אבל איך אתה יודע שהם אינם פליטים? אני מצטער. את רוצה לתת לי לסיים? תוצא לומר עובדה. את רוצה לתת לי לדבר? בבקשה. רובם המוחלט אינם פליטים, והעובדה שרובם המוחלט עדיין פה, ודווקא כאן ממשלות הליכוד עשו מאמצים כבירים כדי לפתור את הבעיה, ומי שלא אפשר את זה, זה הבגץ. רוב ההתערבות של הבגץ בפסילת חוקים הייתה בנושאים הללו. אז השאלה היא כאן לא מי אשם, צודקת לחלוטין הקואליציה בכך שהאשם הוא בגץ במערכת המשפט. אוקיי. השאלה היא מה המוטיבציה של הבגץ להביא לכאן מאות אלפי מסתננים, ולא רק מאריתריאה, גם מעזה, גם מאוקראינה. להשמיד את ישראל. צריך להשמיד את ישראל. אתה רומז שיש מוטיבציה כזו. חד משמעית, כן. יש מוטיבציה לבגץ? יש מוטיבציה לבגץ להרוס את ישראל? רגע, שנייה אחת. יש לבגץ מוטיבציה להכניס לכאן... הבנתי כששאלתי פעם ראשונה. אז אוקיי. ואפשר גם לנהל... חשבתי שלא שמעת את זה. תסלחו לי, אשתכן. זה קצת מסעיר, אתה יודע. אפשר גם לנהל דיון בלי... לא, לא. אפשר גם לנהל דיון בלי... שנייה, תמי, שנייה אחת, אני רוצה שהוא... כן, הסיבה לכך שראינו את המראות הללו בשבת, היא כי לבגץ יש מוטיבציה להביא לכאן, למדינת ישראל, כמה שיותר זרים. למה? ולא רק מאריתריאה, כמו שאמרתי, גם מעזה, איחוד משפחות עם בדואים וכו', גם התנועה ההזויה הזו שראינו מאוקראינה ועוד. הסיבה היא משום שאם הכנסת עוד מייצגת את המדינה היהודית, כי מה לעשות, הרוב היהודי בוחר לכנסת, הבגץ מייצג את מה שהוא מכנה המדינה הדמוקרטית, הווה אומר המדינה הפרוגרסיבית שמעוניינת להגיע כמה שיותר
מהר למצב של מדינת כל אזרחיה. יש מוטיבציה ברורה שהם יישארו כאן, ובלבד שזה יהיה בדרום תל אביב, ולא בשכונות שבהם. אז אתה בעצם אומר, המזימה של בגץ זה להפוך אותנו למדינת כלל אזרחיה. לא, הוא אומר משהו אחר, הוא אומר שהמזימה של בגץ היא להפוך את ישראל למדינה לא יהודית, שבגץ פוגע ביהדות של המדינה. תקשיב, מהרגע שהרעיון הזה התחיל, אתה מטיח האשמות שמצוצות מן האצבע בבגץ, אתה מאשים אותם ביציאה כנגד היהדות, כנגד המדינה, כנגד החוק, כנגד הכל, אבל אין פה לקיחת אחריות בכלום, זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. שזאת המטרה של בגץ? המטרה העליונה של מערכת המשפט שמייצגת את התפיסות הפרוגרסיביות הקיצוניות ביותר כיום בישראל, היא שמדינת ישראל תהיה כמה שפחות יהודית וכמה שיותר מדינת כל אזרחיה, ולהזרים לכאן עוד ועוד מי שאינם יהודים, זו בוודאי מדיניות, וזה הדבר היחיד שמסביר את הדבר ההזוי הזה, איך שהבגץ שוב ושוב ושוב פוסל. כי מה, יש להם עניין לתת להם בסוף תעודות זהות? כי כל מי שלא חושב כמו משה לא מספיק יהודי, ולא דואג ליהדות, כי זאת האמירה שמסתתרת מתחת לדברים שלך. שנייה. שכל מי שלא חושב כמוך אינו יהודי מספיק. אוקיי, תמי, כן, אתה רוצה להורייתי. כל מי שקשה לו להתמודד עם מה שאני אומר, צועק במקום להתמודד. תקשיב, זה מרגיז מאוד. זה מרגיז מאוד. העובדה שאתה יכול לומר דברים כל כך קשים, לצאת מהאשמות כל כך חמורות, שהם על גבול להסתה, שוב ושוב ושוב, היא פשוט מדהימה? את יכולה לקרוא לזה הסתה, ואת יכולה להגיד שזה מדהים, אבל זאת האמת. לא, זו לא האמת. זאת האמת שלך, אני מובטת לגמרי. החבורה הזאת, מי שנשיא המדינה קינה כנופיית שלטון החוק, היא חבורה אידיאולוגית מאוד. עבורם הרעיון של חוק השבות הוא רעיון גזעני. הם מתחילים לכנות את הרעיונות הללו בשם עליונות. אבל אני רוצה לשאול אותך, האם אתה באמת סבור שבקצה הדרך של הדבר הזה, באמת הרעיון הוא לתת מצויה אידיאולוגיה. תעודות זהות כפולות לכל אותם אנשים? בסוף כן. לתת להם תעודות זהות? בוודאי לעזתים הם כבר עושים את זה, באיחוד משפחות, בוודאי שאם הפליטים מאוקראינה הם שואפים לזה, ובסופו של דבר גם האריתראים. כן, בסופו של דבר זאת המוטיבציה. כמה שיותר לא יהודים שיזרמו לכאן, ומי שחושב שמדובר כאן בגוף ששומר על זכויות אדם, אז אני רוצה להזכיר לכם, ואני חייב פה לחזור לנקודה הזאת של המעצרים המנהליים. הבגץ מעודד מעצרים מנהליים, רק לא של מי שצריך לעצור, אלא של מי שלמשל מקים גבעות ביהודה ושומרון. שם אין שום בעיה עם מעצרים, אין שום בעיה עם עינויים. עיקר העצורים המנהליים הם? אני מתנגד למעצרים מנהליים מכל הכיוונים. אבל עיקר המעצרים המנהליים הם? אתה רואה כיצד... לא של יהודים, בוא, נאמר את האמת. בעיקר של כאלה שאינם יהודים. אז אתה יודע, ואני מתנגד לזה. עובדות זה עוזר, עובדות עוזרות, לפעמים. כדאי גם להתייחס למציאות. אני לא מכיר עוד מקרה של מישהו שנכנס לכלא בגלל הודעה בעינויים בלבד, בלי שום ראייה תומכת. כמות הפלסטינים שיושבים בכלא בדיוק בגלל זה? בלי שום ראייה תומכת, לא קורה. רק אצל נערי גבוהות, מותר לדרוס אותם. ואצל פלסטינים, אני יודע שאתה לא רואה אותם כבני אדם, אבל אתה יודע. הדבר הזה מקבל, כלומר, בקיצור, שלילת כל זכויות האדם, היא בסדר גמור מבחינת הבגץ, כל עוד זה משרת את האג'נדה שבשמה הוא פועל. אוקיי, טוב, אני רוצה להתייחס לעוד כותרת אחת שהייתה ככה הבוקר, מנהל הגימנסיה בהרצליה מתפטר בעקבות ביטול טקס שבו אמורים היו להשתתף, מי שמתנגדים לשרת בצבא, נוכח כל מה שקורה. אני אגיד לך משהו, זה בעיניי מעט מורכב הסיפור הזה, ואני אומר מדוע. קודם כל, אני חושבת שעצם ההתערבות באיסור של קבוצות שונות להיכנס לבתי הספר כדי שהם יוכלו לנהל דיון, הוא חמור מאוד. אבל הסיפור הזה הוא אחר. הסיפור הזה הוא לאפשר טקס שפועל בניגוד לערכי מערכת החינוך שמממן את בית הספר, זה לא דיון שהיה מיועד להיות שמחר הצהריים, ולכן לא ראוי היה לאשר שזה יתקיים בבית הספר. לא ראוי. אם היו מקיימים דיון שבו יגיעו תומכי בעד ונגד, מנהלים איזשהו דיון, מאפשרים לתלמידים להשתתף, מלמדים אותם, נותנים להם את הכלים, פותחים בפניהם את האפשרויות, מאפשרים להם לחשוב, אז בהחלט הייתי תומכת, okay. אבל במקרה הזה לא ראוי לה... אז הוא שגע בכלל שהוא גם לקח את זה לצד קיצוני של התפטרות. בוודאי, בגלל okay. שההתפטרות... תראי, על מה הוא התפטר? הוא התפטר כי הוא כועס דגני על כך שהנהלת בית הוועד של בית הספר החליט בניגוד לעמדתו ודעתו. Okay. וסליחה, מנהל בית ספר, עם כל הכבוד לו, כן. כמה גם ראש ממשלה, הוא לא שליט דיקטטור יחיד. דעתך על הנושא? טוב, מערכת החינוך הישראלית, גם על מערכת החינוך הישראלית השתלטו לאורך שנות דור אג'נדות פרוגרסיביות. מופיעת שלטון החוק. עמוקות מאוד. הפתרון הוא מאוד מאוד פשוט.
הפתרון הוא שיטת השוברים, שכל הורה יקבל שובר חינוך, בערך שני שליש מתקציב הביטחון, מתקציב החינוך ילך לשוברים, והוא יכול לממש את השובר הזה בכל מוסד חינוכי שיחפוץ. אם אתה רוצה מוסד חינוכי שבו יקבלו הילדים שלך הרצאות על כמה שנחמד, יודע מה, לשנות את מנחה מצד אל צד ככל שיתחשק לך, סבבה. אם אתה רוצה מוסד חינוכי שמרני, גם כן טוב. אבל בסופו של דבר, לא המדינה צריכה לחנך את ילדינו. אוקיי. זאת האחריות של ההורים. טוב, נגמר לי הזמן, אבל היה דיון מרתק. אני חייבת להגיד, משה פייגלין, חבר הכנסת לשעבר, תם ממולד חיות, תודה רבה שהייתם איתי. זהו, עד כאן הזירה המרכזית להיום. אנחנו נהיה כאן גם מחר, אותו מקום ובאותה שעה. המשך יום נעים ושקט שיהיה לכם. נתראות.